סרטון קצר להסבר, תסתכלו. ידית, פותחים, שמים אותו ב-90 מעלות. סוגרים את הידית, שמים את זה ב-90 מעלות. מביאים את זה עד הסוף, עד שהוא מגיע לפה, למעלה ולמטה, מוציאים את החלון. אותו דבר זה. אותו דבר. כל המערכת יצאה, אותו דבר מכניסים אותה. נותנים בסוף, נותנים לכולם דחיפה קטנה,